כל הישועות והברכות. אחת השאלות ששואלים אותי, מי זה הרב שלך? איך התקרבת? הגיע הזמן, אני חושב שהוא היה מזמן, אבל אם זה לא קרה עד היום, אז עכשיו אני אספר. לפני 23 שנה, מי שקירב אותי, ועוד עשרות שהיו איתי יחד, זה הרב אליעזר ברלנד. זכיתי להמון ניסים ונפלאות איתו. המון ישועות, דברים שאין בהם היגיון. לא רק אני, זכיתי גם להביא לרב עשרות אנשים שזכו לישועות. מחלות סופניות, גזרות של בתי משפט, אנשים שלא מצאו את הזיווג שלהם, ועוד המון מקרים. אבל אני מדבר כרגע עליי. התקשורת מראה לנו, מציגה לנו דבר מאוד מאוד כואב, ואני פונה לאלה שלא קשורים, שהם מסכנים של התקשורת, שפשוט שמעו. נכון, זה נראה זוועות, זה נראה נורא, אבל זה לא האמת. צדיק שאין עליו מחלוקת הוא לא צדיק. ומה שהרב ברלנד פעל עבור המון אנשים, עבור עם ישראל, זה דברים שהם לא נתפסים כבר המון שנים. ואני מרגיש מחובתי לבוא ולספר, למרות שיחלקו על הדרך חשיבה שלי ועליי, אבל זאת האמת, והאמת שלי צריכה להיאמר. ואני חושב שיש עוד הרבה אנשים ועוד הרבה רבנים שקרובים מאוד מאוד לרב ופשוט שותקים, כי חלילה לא לפגוע במוניטין, לא להראות שאנחנו קרובים לרב כזה, השם ישמור אותו. ובאמת הרב אליעזר ברלנד לעולם ומעולם לא דיבר על המצב שלו ועל הביזיון שהוא עבר, כי איך הרב עופר ארז אמר, יש תאווה אחת לרב ברלנד, יש לו תאווה לקבל ביזיונות, כי עם הביזיונות האלה הוא המתיק המון דברים. נכון שעכשיו הרבה יגידו לי, וואו, מסכן, איפה הוא נפל? נפלתי טוב. מי שמכיר אותי ויודע כמה עזרה הרב הזה עזר לי וכמה הוא היה לצידי. וזה מקצת ממה שאני יכול לעשות עבורו, זה להפיץ סרטון קטן, כי אנחנו לא מבינים בצדיקים. כמו שהרב שלום ארוש בן ימנה, השם יזכה אותו לרפואה שלמה, שאמר פעם אחת בהקלטה, אתם מדברים על הרב ברלנד, את זה שפתח את הדרך לאומן, בעגבניה אתם לא מבינים, אתם רוצים לדבר על צדיקים, על צדיק כזה. והלוואי שבאמת, שנזכה, שהאמת תצא לאור, שכל מי שזכה לטוב מהרב ברלנד, לאיזה ישועה, לאיזה נס, מצווה לפרסם, מצווה להפיץ, כי זה ממש לא פייר מה שנעשה, למרות שהוא הודע וברור שהוא יודע, מאשר לשבת בבית האסורים בתנאים שהוא ישב, עם חולאים קשים בכל הגוף. מי שמכיר את הסיפור לעומק יודע את האמת לאמיתה, אז אני זכיתי להכיר את זה קצת מקרוב. השם ישמור אותנו, שלא נהיה קשורים למחלוקות בכל דבר. המדיה מבלבלת אותנו. אנחנו ברגע אחד שופטים ויודעים את האמת כשאנחנו לא יודעים אותה, רק בגלל משהו שאמרו או מישהו שאמר משהו. על כולם אפשר להגיד. כמה אנשים יושבים בבתי האסורים ולא עוול בכפם, וכמה כאלה, השם ישמור ויציל, מסתובבים בחוץ ופוגעים בהמון נשמות ומסתובבים חופשי. השם ישמור אותנו, שלא נהיה קשורים למחלוקת. ודווקא אלה שיושבים מול המסכים ובעצם לא יודעים, הם הכי מסכנים, כי מכניסים להם רעל כלפי אנשים, כלפי צדיקים. ותזכרו, צדיק שאין עליו מחלוקת הוא לא צדיק. וכן זכיתי להמון ישועות והמון ניסים ונפלאות. ובטח עכשיו אני אקבל גם הרבה תגובות, הרבה ירצו לעזוב את העמוד, אבל זאת האמת לאמיתה. השם ישמור אתכם, ממני באהבה, כל הישועות.